אני טובה תמנה ומתמודדת עם סכיזופרניה. ההתמודדות שלי זה משהו פנימי ורגשי. אין לי הרבה אנשים שיודעים שאני מתמודדת עם סכיזופרניה. אני חושבת שהרבה אנשים יראו את זה עכשיו ויופתעו. צריך לדבר על זה, ולא להסתיר את זה, ולא להדחיק את זה, ולכן אני פה היום. האתגר שלי בחיים האלה זה הסכיזופרניה. אבל זה לא מה שיעצור אותי להשיג את המטרות שלי בחיים, ממש לא. בטח תערכו את זה שאני בוכה. מתמודדי נפש מתמודדים עם החיים קצת יותר. אם כולנו נבין זאת, הם יתמודדו קצת פחות.